ברוכים הבאים לפרויקט השבילים, להכיר את תל אביב-יפו בהליכה. For English, press 0. לכבוד שנת המאה, תל אביב-יפו מתחדשת בשלושה שבילים המספרים את סיפורה של העיר דרך שלושת הצבעים המאפיינים אותה, לבן, כחול וירוק. השביל הלבן, תולדות העיר. השביל הכחול, דרך הים. השביל הירוק, הטבע העירוני. השבילים עוברים דרך תחנות מרכזיות המספרות את סיפורה של תל אביב-יפו, אתריה ומבניה הבולטים. הפרויקט נעשה בשיתוף משרד התיירות ובאמצעות החברה הממשלתית לתיירות. לשביל הלבן, לחץ 1. לשביל הכחול, השביל הלבן. השביל הלבן מתחיל בגבול יפו ההיסטורית, נווה צדק ואחוזת בית, ועובר בליבה של תל אביב-יפו על ציר הזמן של ההתפתחות העירונית. השביל עובר בלב העיר הלבנה, במקום שהוכר על ידי אונסקו כאתר מורשת תרבות עולמית. השביל חושף פרקים חשובים בהיסטוריה העירונית, התפתחותה של העיר והאדריכלות שלה. לקבלת מידע על התחנה שבה אתה נמצא, הקש את מספרה כעת. ולסיום, הקש סולמית. תחנה מספר 10, בית ברלין, שדרות רוטשילד 83, פינת בלפור. ביתו הפרטי של האדריכל יוסף ברלין נבנה ב-1929 בסגנון ארט דקו, והוא משמש דוגמה לסגנונו הייחודי של האדריכל. באמצעות השימוש בלבני סיליקט ובלי שימוש בטיח, יצר אלמנטים של קישוט, כמשולשים וזוויות גמלונים. עוד בניין של ברלין הראוי לביקור הוא בית התאומים בקרן מאזה שטראוס, אשר נבנה בשנת 1925 בשיתוף פעולה עם האדריכל ריכרד פסובסקי. התחנה הבאה, בית מילנר, שדרות רוטשילד 100, פינת אנגל. לקבלת מידע על התחנה, הקש את מספרה כעת. ולסיום,